זה מרגש. מרגש ומשמח להיות פה, מאוד מרגש. שמעתי עכשיו הודעה recording in progress, אז זה טוב מאוד. אני מודה על ההקלטה, ואני מקווה שההקלטה תהיה גם נגישה למשתתפות ולמשתתפים. לפני שאני אעלה את המצגת, כי אי אפשר בלי להעלות את המצגת, אז אני רוצה להגיד תודה על ההזמנה להיות פה. נכון שיש איזה טקס כזה של ניסיטיז, של לומר תודות, אבל אני צריך להגיד שבאמת אוטו-אתנוגרפיה זה תודה אחרת. זאת אומרת, זה תודה אחרת מהטקס המילולי של התודות, זה באמת תענוג מיוחד להיות פה, ובאמת לצוות הנפלא של המרכז האיכותני, שאני לא זוכר את המילים האחרות שלו, אבל ככה אני קורא לו אם זה בסדר, ובאמת למאיה ולנור ול... ניצן ולעדי שעכשיו הציג אותי, אז ממש ממש תודה על ההזדמנות להיות פה ולהיות בקשר עם האוטו ועם האתנוגרפי. אז אני אדבר משהו כמו 20 דקות עכשיו, בערך משהו כזה, ואני אעשה את זה בעזרת מצגת, ואני אנסה קצת לתאר פנים של, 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 של אוטו-אתנוגרפיה, ובאמת הסיבה שאפשר להקליט את זה היא כי אני לא, זה לא תהיה, זה לא יהיה מופע אוטו-אתנוגרפי, זה יהיה משהו קצת יותר אקדמי, וחשבנו שזה יהיה אולי נכון יותר להתחיל עם משהו שנותן מסגרת, כשאני מכוון אליכן ואליכם שלאו דווקא באים עם רקע באוטו-אתנוגרפי, אתנוגרפיה, לפעמים רוצים לראות מה זה, לפעמים קצת להכיר את זה, אז אני מנסה לא להיות קוצני מדי, ולדבר על זה, אז בעצם ניכנס ממש להגדרות, מי שמכירה, מכיר, אוטו-אתנוגרפיה בעצם הצד של האוטו, שהוא הצד שמתייחס לעצמי, לי, למחברת, לכותבת, לחוקרת, אוטו, זאת אומרת, דרכי, אתנו באמת, כמו שאנחנו אומרים, פעם היו אומרים אתנולוגיה, היה פעם תחום שנקרא אתנולוגיה, לפני האתנוגרפיה, זה היה אתנולוגיה, אז האתנו זה הקבוצה, זה כבר לא, זה לא היחידה או היחיד, זה הקבוצה, אז יש לנו בין, פה איזשהו רקמה וקישור בין החוקרת, בין איזושהי קבוצה, וגרפיה, שזה בעצם העבודה האקדמית, הכתיבה האקדמית, literally, כאילו מילולית הכתיבה האקדמית, אבל בעצם העבודה האקדמית, יש לנו פה מין... מושג מאוד מוצלח, בטח באנגלית אמריקאית, של אוטו-אתנוגרפיה, גם מצטלצל כזה, וכמו שאנחנו רואים, המושג הזה הוא בין ה-I, בין ה-אני, לבין ה-researcher as researched, researcher is researched, וכל זה בתוך הגרפיה הפרפורמטיבית המופעית, אז עדי וגם מאיה הזכירו, אני אגע בזה, בצורות החשיבה ובצורות הביטוי והפרזנטציה, לכיוון שלהן דוחפת האוטו-אתנוגרפיה, בין אם זה באורבנה ובין אם זה בבאר שבע. צריך להגיד שהיו לנו גם חוויות מאוד יפות בבאר שבע, וימשיכו להיות כאלה. מקובל לראות במונח אוטו-אתנוגרפיה, כמו שכתבתי, שיטת מחקר וגישה אקדמית, הנשענת על ניתוח ביקורתי, יש פה את הצד הביקורתי, ומערכתי, אני ארחיב טיפה על הצד המערכתי, של חוויות, התנסויות ורגשות החוקרת או החוקר הרלוונטיות לנושא שדה המחקר. אז כל מילה פה בפסקה הזאת יש לה הרבה מאוד, יש לה הרבה מאוד משקל ומשמעות. בואו ניקח הגדרה של וורן מ-2009, A methodology of academic investigation that not only acknowledges the speaking theorizing researcher, but also contends אולי him or her in an offer to illuminate how the experiences of that self are representative of, and in some cases constitutive of, larger social systems. אז ביסוד של האוטו-אתנוגרפיה יש בה משהו חברתי, סוציאלי, סוציולוגי, אבל אפשר להגיד לזה על משקל של ראי ראי של על הקיר, אפשר להגיד טקסט של על הקיר, והטקסט הוא המראה שלי כחוקרת, שלי כחוקר, דרכי. דרך הגוף שלי, דרך הקול שלי, אנחנו נדבר על זה דרך החוויות. כתבתי כתיבת מראה עצמית אנרקסיסטית, משום שבאמת המראה, הרעיון של המראה, הרעיון של הנרקיס שמסתכל במים ורואה את עצמו, אז חשוב להגיד גם בינינו וגם למי שיש להם טענות על אוטו-אתנוגרפיה, ואני אזכיר את הטענות האלה בהמשך,
שחלק מהעבודה היפה ומהשיווי משקל באוטואתנוגרפיה היא בדיוק האפשרות הזאת של להסתכל דרך עצמי, להיעזר בעצמי, להסתכל על עצמי בשביל מה שאני עושה או עושה. ולכן, וזה לא להסתכל על עצמי בשביל עצמי, או לעצור בעצמי. זה קצת עצמי כמתווך, כמדיאטר, עצמי כמדיום, עצמי כמין, לא הייתי אומר כלי, אבל מדיום זה טוב, איזשהו ערוץ, ערוץ. וכמובן, זה מה שאני כותב, תוך סחירה של המחויבויות האתיות, המחקריות, המוסריות, המקצועיות, והקשרים וההקשרים של המחקר. לכן יש לנו את הגרפיה ואת האתנו אל האוטו. אפשר לקרוא את זה הפוך גם בצורה הזו. העבודה האקדמית של העיסוק בתופעה, במוסד, בקבוצה, במעמד חברתי וכו' וכו', מהגרפיה דרך האתנו אל האוטו. התחה במינון נכון של תחום תיאורטי רלוונטי ושדה מחקר בראי חוויה אישית. זאת אומרת, לחבר, להתיך את, את הנושא של המחקר, ותמיד יש את התחום שבו אני עוסקת או עוסק, עם העבודה האקדמית בתוך האישי. ואני חושב שזה הכוח של האוטואתנוגרפיה באמת, באוטו שלה. חקירת האישי וחקירת הקבוצתי, המוסדי, שוב, אפשר לעשות קווים מחברים על, בין האישי לבין המוסדי, אוטואתנוגרפיה היא סוגה של כתיבה אקדמית, הקשורה בשיטות המחקר האיכותניות, מהווה חלק מהן, וניזונה היסטורית מאותם מקורות השראה. אני לא ממש אכנס היסטורית עכשיו להשראה של מחקר איכותני בפרט, למקורות, במאה ה-20, סוף המאה ה-19, אני חושב שזה די מוכר, ואם לא מוכר, קל להגיע לזה. כמו שיטות מחקר איכותניות אחרות, אוטואתנוגרפיה היא מתודולוגיה מורכבת ומרוכבת. זאת אומרת, מורכבת יש בה הרבה דברים, ומרוכבת היא כמו אסמבלג'. זאת אומרת, יש בה חומרים מסוג שונה. חומרים טקסטואליים מסוג שונה, חומרים לא טקסטואליים מסוג שונה, חומרים חומריים, חומרים מופשטים, אבל אי אפשר להגיד, ולא כדאי להגיד, משהו אחד. כמו בהרבה שיטות מחקר איכותניות שמדובר בהן על טריאנגולציה, על שילוב של שיטות, ולא על, לא על תהרנות, לא על זה בדיוק זה. זה איזשהו מין ניתוח כמותי שמדייק בדיוק על מובהקות מסוג מסוים, גם כשאנחנו אומרים אתנוגרפיה, וגם כשאנחנו אומרים ניתוח תוכן, וגם כשאנחנו אומרים קבוצות מיקוד, מה שיפה במחקר איכותני הוא שיש הרבה הרבה גוונים בתוך זה, הרבה סוגים של עומק וסוגים של גוונים. במילים אחרות, האוטואתנוגרפיה היא ניקוז או הצטלבות של זרמים שונים של חשיבה ומחקר אקדמיים, ברגע נתון, ברגע היסטורי, ברגע דיסציפלינרי, ברגע אינטרדיסציפלינרי, נתון בהיסטוריה האינטלקטואלית של מספר גישות. וזה אומר שאם אנחנו שואלים, אני אפילו מסתכל על דברים שאמרתי על האוטואתנוגרפיה לפני 20 שנה, או לפני 15 שנים, או לפני 10 שנים, הדברים דינמיים, הם משתנים. ומה שמשנה אותם זה בדיוק האנשים שיציגו אחריי, זה בדיוק המופעים האוטואתנוגרפיים, הפרסומים האקדמיים האוטואתנוגרפיים, זה בדיוק גם מה שמשנה כל הזמן ועושה דינמי וחי את ההגדרה של אוטואתנוגרפיה. כטקסט אקדמי היה באוטואתנוגרפיה ועוד אינו יש דגש היסטורי על כתיבה, אני אגע בזה עוד, אבל באמת יש שאלה אם הדגש הזה על הדגש על כתיבה אקדמית, ברור מדוע, משום שרוב הפרסום האקדמי רובו ככולו, כמעט כולו. רובו ככמעט כולו הוא כתיבה, אבל יש שאלה, אבל יש שאלה לגבי, וזה כבר הוזכר, לגבי צורות אחרות של מופעים אקדמיים. חשוב לי להדגיש משהו אולי קצת פחות, אני חושב, מודגש בזרמים הצפון אמריקאים של האוטואתנוגרפיה. בכלל, מאחורי הדברים יש לי קצת עיסוק ב באוטואתנוגרפיה האירופאית, הבריטית ספציפית, הצפון אמריקאית, ומה במקומותינו אנחנו עושים פה בלבנט, ואיך אנחנו קשורים לזה. אבל אני חושב שאולי הפחות דגש קצת על כתיבה מוסדית, לכן גם חשבתי על השם עם מגדל השן וכתיבה סוטה, כי פרדוקסלית, בגלל ההקשר האינדקסיקלי בין הסוגה והמערכת המוסדית האקדמית, אוטואתנוגרפיה היא גם תת סוגה של כתיבה מוסדית.
אומרת שכותבים אוטואתנוגרפיה, אנחנו עושים אינדקס בעצם לכתיבה אקדמית, לעבודה אקדמית, לשיח אקדמי, לפרקטיקות אקדמיות של מחקר ופרסום, ומצד אחד יש הרבה חופש והרבה חתרנות, וכמו שכתבתי כתיבה סוטה, אני אדבר על זה עוד, אבל מצד שני יש משהו מוסדי בזה, ומערכת כוח, מערכת משמעות, הקשר בין משמעת ומשמעות, משמעת מוסדית, וזו נקודה שאני חושב שאולי לא תמיד אנחנו שמים עליה את הדגש, על הצד המוסדי, על הכוח המוסדי. לכן בכוחה של ההמשגה והכתיבה האוטואתנוגרפית, לחשוף את הייחודיות של עולם החיים האקדמי. הנס, חתרנות במגדל השן. זאת אומרת, זה הכניסות והיציאות, הזליגות, החתרנות, המנהרות, אבל זה מתכתב כל הזמן עם השיח האקדמי. באוטואתנוגרפיות מצוי תמיד גם משהו על מהות העיסוק המחקרי, האקדמי, האינטלקטואלי. גם משהו. לא... יחסי כוח בתוך מגדל השן, בתוך השיח האקדמי, בין מגדל השן ושדות הפקה תרבותיים אחרים, בשורת הסף של מגדל השן, וזהו עוד נקודה עם מחקר ועבודה אוטואתנוגרפית, זה באמת שיש כמה חוקרות וחוקרים שמדגישים את הצד הפוסט-מודרני, שהוא כמובן בעצמו נמצא במתח ובחיכוך עם המודרניות של המוסד האקדמי, שלא להגיד הימי ביניימיות של המוסד האקדמי. יש גישה שמדברת כמו אליס ובוכנר על הנרטיביות של הכתיבה האוטואתנוגרפית, לעומת גישות שאומרות נרטיב כמבנה מודרני, מבנה ברור, התחלה אמצע סוף, אם זה אמריקאי אז אולי happy end, אבל אולי שאלה האם בעצם יש קוהרנטיות, האם יש מבנה ברור, האם זה נרטיבי, יש איזו שאלה קצת רדיקלית במובן הזה של האם אפשר להציג דברים אחרים. אם אפשר לחפש משמעות, אולי לא למצוא משמעות במבנים אחרים, לא לינאריים. ואותו דבר לגבי האוטו, כמו שאמרתי בהתחלה, זה לא self-ethnography או self-auto-ethnography, זה לא I, זה לא biography. האוטו הוא חכם כי הוא לא אומר הרבה, הוא אומר איזו השתקפות, אבל האם יש בהשתקפות הזאת אני, עצמי, כמה עצמי? אולי זה לא ההשתקפות כמו הקול, זה, ולי יש כל מיני קולות, לכולנו, יש קולות במקומות שונים, קולות עם נמענויות שונות, קולות עם קהלים שונים, קולות בהקשרים שונים. אז האוטו פה הוא בעצם, יש פה שאלה מי ומה משתקף, משתקפת, משתקפות במראת הכתיבה, מה שאמרתי, טקסט על הקיר. אז במובן הזה יש גם איזה מתח של, שהוא לא חייב להיות תמיד פוסט-מודרני, אבל יש פה שאלה פוסט-מודרנית. יש הרבה מאוד השפעות, ואני לא ארחיב על כולן בזמן שיש לי פה, אבל הרבה מאוד השפעות על אוטואתנוגרפיה, החל מכתיבה אוטוביוגרפית, ביוגרפית, אוטוביוגרפית, עם כיוון השעון, הצד הנרטיבי שהודגש, בטח בהתחלה, בעשור הראשון, שניים של האוטואתנוגרפיה, מכיוונים סוציולוגיים, אנתרופולוגיים, אחרים, הצד הרפלקסיבי, כל המפנה הרפלקסיבי במדעי החברה, במאה הקודמת, פנומנולוגיות, זרם תודעה, הכתיבה הזאת שמלווה את האתנוגרפיה, שמלווה את החוויה ואת המציאות ואת הקיום, הפנומנון. פנומנולוגיה או פנומנוגרפיה, נקרא לזה ככה, תיאוריות ביקורתיות, גישות ביקורתיות, אני חושב שזה משהו שהוא מאוד חזק, לא צריך להרחיב עליו, אבל האוטואתנוגרפיה יש בצד שהוא, כמו שעדי אמר, זה היה מקום שאפשר היה לעשות דברים שהם מחוץ ולהרגיש בפנים, או לעשות דברים באמת חתרניים או אחרים או לא נורמטיביים. אז זאת אומרת, זה יצירת הקבוצות האלה, המרחב הזה, הקהל הזה, הציבור, החוויה הקולקטיבית הזאת, הזיכרון הקולקטיבי הזה, של ביחד בתוך גישות רדיקליות, גישות ביקורתיות. כמו שאמרתי, הרלוונטיות לשדה המחקר כל הזמן, להוסיף ידע על שדה המחקר, ובאמת צד של גישות מופעיות, הפרפורמטיביות שמוזכרת בכותרת של היום, שבעצם באוטואתנוגרפיה יש ממד
שהוא ממד מופעי, שהוא בולט. הוא יכול לקבל צורה לא טקסטואלית, אבל גם כשהוא טקסטואלי, אני עוד רגע אדבר על זה, יכול להיות לו ממד מופעי, זאת אומרת שיש בו איזה דרמה, חי, נעלמת לנו. המשפט האחרון לא שמור. סליחה, שהצד, תודה, הצד של המופעיות, שבאמת הצד של הדרמה, הצד התיאטרלי, הצד הדרמטי, הדרמטורגי, אם אנחנו נחזור לגופמן, ושיש הרבה כלים להדגיש את הצד הזה. אני אזכיר אותם עוד מעט. כתיבה סוטה, כמו שאמרנו, דנזין, נורמן דנזין, כבר לפני 20 ומשהו שנים, כתב על ה-guerrilla warfare against the repressive structures of everyday lives. הדגשתי את זה שאחד ה-structures הוא השכלה גבוהה, ושאין דרך להימנע מהמבנה הזה ומהעיסוק בו, גם אם בצורה לא מפורשת, בתוך כתיבה, אוטואתנוגרפית, אבל כמובן האוטואתנוגרפיה מתממשקת עם מבנים אחרים דקניים. אפשר לקרוא לה כתיבה סוטה, זאת אומרת שהיא אחרת, היא נראית אחרת, קוראים לה בשמות אחרת, למי קוראים סוטה? סוטה, סוטה, זה קצת בטלר עם האינטרפלציה, עם לקרוא למישהו בשם לא טוב. אז הסוטה, ומה קורה אם אני מקבלת עליי או מקבל עליי להיות סוטה? כתיבה חורגת, כמו בת חורגת, כמו אחות חורגת, אבל גם חורגת ממוסכמות, מהמקום הנוח, מהמקום המקובל, מהמקום הנורמטיבי, אולי אפילו הייתי אומר מהמקום הקפיטליסטי, מהמקום הזה של הייצור מחקרים, ייצור מחקרים. כשאני הייתי בתואר ראשון, אחד המרצים שלנו, שם פרופסור שוורצוולד, זה היה בפסיכולוגיה, הוא אמר, אנחנו מדשנים, אנחנו עושים דשן, שזה בעצם המפעל הזה של לייצר מחקר, ואני חושב שהאוטואתנוגרפיה יכולה להעלות איזו שאלה, להעלות איזו אצבע, האם, מה קורה עם זה, מה קורה עם התפוקות, מה שאומרים לנו היום, תפוקות ותשומות אקדמיות, האוטואתנוגרפיה שמה את זה באור ביקורתי, לפחות ככה, מייצרת פרובוקציה, יכולה לייצר פרובוקציה, להציס, מין, הייתי קורא לזה הפרעה פורה, זאת אומרת הפרעה, אבל הפרעה שיכולה לייצר אדוות, שיכולה לייצר מחשבה, גלים בתוך השיח האקדמי, בתוך השיח שאיתו השיח האקדמי מתכתב, זאת אומרת, שדה המחקר, נושאי המחקר, משתתפות, משתתפי המחקר וכו', משהו בין האבוקטיב והפרובוקטיב, האבוקטיב אני חושב על קרולין אליס, שמעוררת, מרגשת, והפרובוקטיב שהיא קצת פחות ערבה לחך, כי היא פרובוקטיבית. קשה לקבל אותה אולי. היא כבר לא רק אבוקטיב, היא מעוררת השראה, גם מכעיסה, אולי מרגיזה, מקוממת. אוטואתנוגרפיה כהפגנה, אוטוגרפיה כהפגנה, demonstration, protest, הפגנה, מפגן, פוליטית חברתית, משמיעה קול, שוב, מחלוקת. מה שאמרתי על הצד הפרפורמטיבי, המופעי, זה גם המפגני, המפגן, להפגין. זאת אומרת, משהו ציבורי, איזשהו קול, שהוא בטח לא רק במגדל השן, אבל גם איזשהו כמו public intellectual, אבל איזשהו משהו שנעשה בחוץ, שמביא את החוץ פנימה, את הפנים החוצה, היברידי. אז כהפגנה, הפגנה אוטואתנוגרפית, כתיבה משחררת, משתפת, תרופה לבדידות ולסגירות בעבודה אקדמית, משהו שאפשר לשתף איתו, ואיזו חוויה עוצמתית מאוד מהחוויה האישית שלי, אבל אני חושב שכולנו שותפים לזה, מי שכתב, הציג, פרסם אוטואתנוגרפיות, מצד שני גם עוד פעם זרקור על העבודה האקדמית שיש בה, שרב בה לבד מה, אם אפשר להגיד את זה ככה. השתמשתי ביקשתי רשות מנור, שברכות חמות לנו קודם כל על קבלת תואר הדוקטור.
וביקשתי מנו רשות להשתמש בפוסט שלה, והיא כותבת פה משהו קטן שהוא לא אוטו-אתנוגרפי, זה הייתי אומר אוטו-פוסט בפייסבוק, אבל היא כתבה שזה one day, זאת אומרת, זה היה אתמול, נכון? גם זה קרה היום, נשבעת לכם, שעליתי בדילוגים על הבמה, שלושת הפרופסורים הבכירים הביטו בי במבט הזה שמיד הזכיר לי איפה אני נמצאת, הפסקתי לפזז. כן? אז האוטו-אתנוגרפיה, אז שוב פעם, ברכות, זה מרגש מאוד, מאוד, מאוד. והאוטו-אתנוגרפיה כמפזזת. זאת אומרת, אם קודם היה לנו הפגנה, אם קודם היה לנו את הפרובוקציה, יכול להיות שלפזז זה פרובוקטיבי, יכול להיות שלפזז זה לנוע, לפזז זה לא בדיוק מצעד צבאי. זאת אומרת, זה לא שיח של אכיפה. זה... ונור מראה פה יפה מאוד את זה שהיא הפסיקה לעשות את זה, אבל אני חושב שבאוטו-אתנוגרפיות הרעיון הוא לנסות להמשיך לפזז, לרקוד, לדלג, לרוץ, אני לא יודע, משהו מהסוג הזה. דיברתי קודם על הצד הפרפורמטיבי, אז באמת גם בכתיבה יש פרפורמטיביות, אני הגעת בזה, אבל כמובן שגם... אני יכול לשיר את האוטו-אתנוגרפיה, אנחנו כבר עושים את זה זמנים, זאת אומרת, זה לא דברים חדשים, סליחה, זה שאני עושה כאילו אוטו-אתנוגרפי 101, 101 זאת אומרת, קורס בסיסי באוטו-אתנוגרפיה, לדקלם, spoken word, מה שהיום מאוד אומנות של spoken word, ראפ, אני אזכר באחד השירי ראפ שאני אוהב שהוא שר, זה מישהו שהיה תלמיד שלי, אומר, רוצה לשיר ראפ, אבל בפה יש לי רוק, רוק הכובע, אז המקצב הזה, ומה אני רוצה לשיר, ומה יש לי בפה, יש לי רוק, רוק אנד רול ורוק, ואני רוצה מה אני רוצה לומר, מה אני יכול לומר, מי שם לי דברים בפה, איך אני יכול לדבר אחרת מהפה שלי. אני חושב שלאור הדברים האחרונים, דגש רב מדי הוא שם על איכות הכתיבה, הרבה מאוד על כישורי כתיבה של אותו אתנוגרפיה, ובמובן הזה אני חושב שאם היינו מורידים קצת את המינון, היינו חושבים גם עוד על צורות אחרות, וגם על זה שלא צריך להיות כזה מאסטרית או מאסטר שף בכתיבה, בשביל האוטו-אתנוגרפיה. זאת אומרת, הייתי אומר אולי קצת פחות דגש על הכתיבה, ומציאת כלים לכתיבה ספרותית ודרמטית מחד, ודיווח אמפירי מאידך, המנחיכה, האוטו-אתנוגרפיה המנחיכה בצורה לא רגילה או לא נורמטיבית, את המחברת. זאת אומרת, איך אנחנו עושות את זה ועושים את זה באוטו-אתנוגרפיה? דרך יחסי כוח, דרך כאב, דרך רגש, דרך זיכרון, בכתיבה דרך תנועה, מה שאמרנו, לפזז, פיזוז, גיזוז, דילוג, וחסימה שלה, מהם הכלים שיש לנו למשהו מופעי, שמחבר ונוגע בין האוטו, בין הקול שלי, כמו שהוא עולה באוטו-אתנוגרפיה. אני לא אומר עצמי, אני לא אומר אני לא אומר חיים. ואיך איך איך אלה נקשרים, איך אלה מאפשרים לי, כאילו אלה מרכיבים שמאפשרים לי את האוטו-אתנוגרפיה. כמובן שיש גם תמיד שאלה של התחום שאני עוסק בו, עוסקת בו מבחינת סקירת תחום, אנחנו לא פטורים מהחובות האקדמיות, וגם לא התנצלות על הבחירה בשיטה הזאת, כמו שתמיד כשאנחנו כותבים בכל תחום, מה טוב בזה, מה זה מלמד אותנו, מה זה נותן לקהילה שלנו, לקהילות שלנו, מדוע אנחנו משתמשים בזה. יש ביקורות על אוטו-אתנוגרפיה, ביקורות על אוטו-אתנוגרפיה, והביקורות הן כאלה ש... גם האוטו-אתנוגרפיה, כמו שאמרתי, היא מציסה, יש בה משהו מקומם, נכון? קראנו לזה מקומם. גם אני קם, אבל גם אני מקומם עליי. ואני קראתי... לביקורות מרחוק ומקרוב, אז הביקורות מרחוק הן הביקורות שאנחנו מכירים, שביקורות ש... האם זה מחקר אקדמי, האם יש לו תוקף, האם אפשר להכליל, האם אפשר... זאת אומרת, זה ביקורות מרחוק, ככה קראתי להן, ביקורות שהן רלוונטיות למחקר האיכותני תמיד, היו תמיד, אני מצרף פה איזשהו דף, אני לא יודע אם רואים את זה, אבל משהו שהתפרסם לפני איזה חודש, וכל קורא קרנות מחקר, באחת האוניברסיטאות, קרנות מחקר, עיינתי בזה, כי חשבתי שזה משהו שאני יכול לפנות אליו, צריך להגיש זה, לא משנה.
אבל בסעיף 4 זה יפה, הקפתי את זה, הדגש הוא במקור, הדגש הוא במקור, יש שם דגש מתודולוגי, בכל זאת רוצים לתת לנו כסף, אז צריך שיהיה פירוט, פירוט רחב של שיטות המחקר והצדקתן, כולל במחקרים מחותנים. זאת אומרת, חוקרות וחוקרים מחותנים לא פתורים מלפרט בצורה רחבה על שיטות המחקר, לא להגיד זה מחקר מחותני, והכל יהיה בסדר. אז כאילו רשבתי, זה באמת טקסט מאוד טרי מלפני כמה חודשים, פחות מכמה חודשים, ועדיין צריך להגיד לנו, כולל במחקר, במחקרים מחותניים, בסדר? ואני גם לכיוון הסיום, אבל עוד איזה טקסט שאני לא אכנס עליו בהרחבה, אבל זה טקסט שהיה בתהליך שיפוט של מאמר, שהייתי מעורב בכתיבתו לאחרונה, ושם התפתח דיון בין השופטים והשופטות אנונימיים, שהעניין שלו זה מחקר איכותני, וזה שישר אותי קצת, כי הכתב עת, העיסוק שלנו, מחקר איכותני, אבל לא, זה לא מחקר אפילו אוטו-אתנוגרפיה, אני כרגע עוד עסוק בצד האיכותני, בביקורות שקראתי מרחוק, זה 2021, כתב עת שמפרסם איכותני, כמותי. אז זאת אומרת, יש את הביקורות מרחוק, והביקורות מקרוב הן באמת הביקורות של אנשים שהם מתוך האזור האיכותני. האם האוטו-אתנוגרפיה שומטת למחקר האיכותני שסוף סוף מצליח להיכנס לנורמה את הכניסה הזאת שלו? האם דווקא לקרובים, איך אומרים, הקרובים שלנו הם הכי ביקורתיים אלינו, אנשים שעוסקים באתנוגרפיה, כמו אנתרופולוגיות ואנתרופולוגים. אז יש את הביקורות מקרוב, אני קצת ממשיך, ממש בקצרה אני רוצה להגיד שבארצות הברית למשל, כשלימדתי, עבדתי כמה שנים בארצות הברית, אז הפרסום של אוטוגרפיה לא נחשב מחקר אמפירי, מה שעזר בהרבה דברים, למשל היא הייתה פתורה מכל מיני דברים, מצד שני למשל דוקטורט מאמרים בארץ והקשר עם אוטואתנוגרפיה, זו שאלה מעניינת, עם האוטואתנוגרפיה, כמה. אני מסיים עכשיו ממש בדקה האחרונה שלי בלהגיד גם משהו על, אולי להגיד משהו אישי עליי ועל כאב, זה לא בדיוק אוטואתנוגרפיה, אבל אני ממש מסיים עכשיו. לפני כמה שנים, זה דווקא סיפור כואב, אבל לפני כמה שנים ניסיתי לעשות משהו שהוא מופעי, לא אותו אתנוגרפיה, משהו שהוא מופעי, בעניין הזה שניסיתי לפתוח בלוג, זה לפני משהו כמו 15 שנה, אני כבר לא זוכר מתי, לפתוח בלוג שבו כל העבודה האקדמית שלי, הכתיבה האקדמית שלי, תיקונים של מאמרים, התחלה של מאמרים, כתיבת המאמרים, הכל בעצם פתוח לכולם ברשת, אפשר לראות מה אני עושה. זה היה קצת, ברקע היה אז את התנועה הזאת ש מראים אחד לשני את תלושי המשכורת שלנו ודברים כאלה, אז חשבתי להראות את הדברים האלה שהמוסדות לא רוצים שנראה. נכון שיש גישה שאומרת אפשר לכתוב ביחד, יש גישה שאומרת אני מסיים לכתוב מאמר ואני שולח אותו למאיה, או אני שולח אותו לקולגות שיקראו, אבל חשבתי כמה מעניין זה יכול להיות אם אני לא יושב לבד, וננצל את המרחב הזה של האינטרנט ב-2008, משהו כזה, בשביל לעשות את הדברים שאני עושה לבד, אבל שכל אחד יכול לראות, אולי גם לעזור, אולי לתרום, אולי לקחת. לא דאגתי שיקחו לי רעיונות, זה לא בדיוק איינשטיין, כן. בכל מקרה, זה נסגר בכאב גדול מצידי, כי אחד הדברים שעבדתי עליהם, קיבלתי הערות מאוד נוקבות מקבוצה של אנשים שעבדה איתי בפרסום משותף, שזה בעצם פוגע בזכויות של הפרק או המאמר שכתבתי, ושזה יסכל לא רק את הפרסום של המאמר שלי או הפרק שלי, אלא גם את כל הספר מבחינת ההוצאה לאור. מאוד כעסו עליי. התוצאה הייתה שמאיזה רצון של להיות פחות לבד, אני סגרתי את כל העסק הזה, ואני חושב שדי נסגרתי מאז. זאת אומרת, אני מאוד מאוד חושש מלהיפתח, וזה גם חלק, וזה משהו שהבנתי אותו כשהכנתי את המצגת הזאת, וזה אנשים גם חלק מהחשש ומהסיכון ומהסיכוי שיש בכתיבה ובפרזנטציות שיש בהם אוטו כזה חזק, מין הקול שלי. זהו, אני ממש עוד פעם רוצה להודות, להביע את התרגשותי, לאחל בהצלחה למציגות ולמציגים ובהנאה
ולהודות בעיקר גם לכם, ולכן שהצטרפתם. תודה רבה.